אלחנה נטלי, זכרונו לברכה, זכר קדוש לברכה, תלמיד הישיבה, הוא נרצח בפורים תשנון א', לפני 32 שנה, בפורים. הוא היה צדיק גדול, עדי נפש, צנוע עניו, מידות טובות, יראת שמיים, אהבת הבריות, תמיד מוכן לעזור לכל אחיו, לכל אדם, כל חסד שצריך. כולו נועם, עדנים ורוך, לא הייתה בו פינה אחת קשה באישיות. יש אומרים שהוא ירש את זה מההורים שלו, יחיו לך תמיד טובים, שהיו המדריכים שלי בבני עקיבא, אבל זה ודאי נכון, אבל הוא הוסיף עליהם עם כל חשיבותם. נרצח ברחוב, שם איפה שיש שלט, אחרי שחקרו את הערבים, הם אמרו שהוא נלחם כמו אריה, אבל הוא לא יכול נגדם. אני זוכר, נשפך הדם שלו שם על הרצפה. בא הרב נבנסל, ניגב את הדם כולו, קוברים אותו עם הדם. קנה מקומו בדם, קנה מקומו בשבילו ובשביל כל עם ישראל בדם. השיר, לא זוכר מי כתב, ורסתיך לי בדם. פורים לפני כן, הוא אמר, אני מקנה במפקד שלי. הצבא שנהרג על קידוש השם, אני מקנא בו, מי ייתן וגם אני. בשנה אחר כך הוא נהרג על קידוש השם, בתמונה בחוץ הוא במדי צבא, יצא חוברת שלמה עליו, ודאי נמצאת בישיבה באיזשהו מקום וכמה עותקים, אפשר לקרוא. זה לימוד תורה, זה לימוד מוסר, זה לימוד מסילת ישרים חי. מה הגדר של חי אבינש לבסומי עד אלו ידע? האם מי שלא אוהבים, מי שלא אוהב יין, גם כן חייב לשתות. האם גם נשים חייבות בשתייה ובהצמסמות? הרבה שיטות, מה זה חייב אם יש בסומה? הרמב״ם אומר, ישתה, ומתוך השתייה ירדם. וכיוון שהוא ישן, אז הוא לא יודע, בין ארור המן וברוך מרדכי. הרי מה אומר אפילו פחות? ישתה יותר מהרגלו וישן. לאו דקה ישן מתוך השתייה. על כל פנים, מעיקר הדין, כשיטת הרי מה, מספיק יותר מהרגלו. כלומר, אם כל שבוע
הוא שותה בקידוש מלוא לוגמם, 43 סמק, אז בפורים 58 סמק, נגיד. שזה יותר, שליש יותר מהרגילו. אם אני לא שותה יין אף פעם, קידוש על מיץ, מספיק שאני שותה 10 סמק. 20, זה מספיק, כי זה יותר מהרגילי. העיקר, אומר רבי הלכה, בשם החיי אדם ובשם המאירי, לא להתבזות ולומר שטויות, ולהפסיד מנחה, ולהפסיד ערבית, ולהפסיד ברכה ראשונה וברכה אחרי שנייה, ונדנה לאנשים ולבלבל להם במוח, ומתוך שכרות. זה לא השכרות שנצטווינו. נצטווינו לשמוח על הצלת עם ישראל. והיין עוזר לנו. אבל מי שסתם משתכר, זה לא שמחה על הצלה. זה סתם שמחה של שיכורים, כן? תראה, מנהג צריך לבדוק. יש מנהג נכון, יש מנהג אותיות גיהנום. הסנהדרין, רמב"ם הלכות מאמרים, פרק ג' הלכה א', הוא בודק את המנהגים, אם המנהגים טובים או לא. המנהג הזה, לעשות שטויות מתוך שכרות, חכמים לא אישרו, ביור הלכה, מאירי, חיי אדם, ביור הלכה, הם לא אישרו. הוא אומר שלא ישתה בכלל, מכל השם שמיים, כי לא נסתבינו על הולדות. אז צריך לשאול או לא לשאול? לשאול את מי? לשאול. לשאול, אפשר גם להקל בלי לשאול, בגלל הנימוק שכשאנחנו שותים יין, אנחנו עושים שטויות. גדולי ישראל זה משהו אחר, נכנס יין, יצא סוד, אנחנו לא גדולי ישראל. מעשה בעל שם טוב נכנס אצל אנשים, ראה שיש יש על השולחן, שפך כוס שלמה, אמרו רב רב, לא כוס שותים כוס שלמה, לא שאל, שתה כוס שלמה, נעשה אדום. אמר עוד כוס, הרב הרב, יש לי עניין בזה, שאתה עוד כוס, נעשה לגמרי מפוצץ, שם ידיים ככה, חזר רגיל. אמרו לרב, מה הוא עשה? כתוב שיין פחד מפיגו, וחשבתי על ריבונו של עולם, התמלאתי פחד, וכל היין נעלם. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. כי הבעל שם טוב, היה לו פחד לא רק ברגע הזה שהוא שם את הידיים. היה לו פחד נונסטופ מהבוקר עד הערב. אבל, לומר, גדולי ישראל, זה עולם לא חיפה. כן. אומרת מודדים, כך וכך, סמך נכון. כל יום או כל שבוע, וזה... כן. אבל מן הסתם השכרות של אדם, זה דבר סופייקטיבי, כל אחד לפי הפיזיולוגיה שלו. נכון. אבל מי שסוטה יותר מהרגלו, הוא לא יעשה מזה מטורף. אם במקום 43, 58, לא יקרה לו כלום. אני אף פעם לא שותה יין, חוץ מפעמים, ברית מילה, פדיון הבן, שותה רביעית, עולה לי לראש, תוך 10 שניות. נכון? צודק. סובייקטיבי. אובייקטיבי, כן. הסיבות לאובייקטיבי הזה, זה לא דווקא קשור לגוף שלו. יכול להיות שאין לו כסף לשתות יין. אם אין לו כסף. אבל אם היה לו כסף, היה שותה. נכון, אבל לא משנה. יותר מהרגלו. זה הגדר.
משתה ושמחה. זה כפילות. משתה ושמחה, שמחה זה משתה. דייקו. משתה רגיל, אבל יותר ממשתה רגיל. לכן, עד לא ידע וכו'. זה מחלוקת. רש"י אומר יין. לפי רש"י צריך דווקא יין, ולא יין שרב וכל מיני ליקרים. אבל אם זה לא כרש"י... יין. למה דווקא יין? כי זה הדבר העיקרי. קידוש ביין וכו' וכו'. אף על פי שהחסידים נהגו לעשות קידוש בשבת בצהריים, קידוש הרבה עם יש. ואז יקשו עליהם קושות, וצריך שיעור. אז תרצו, לא, כל דבר כעניינו. יש לא צריך שיעור רוב רביעית, כי זה פועל חזק. מה הגבול בין שמחה לליצנות? כי ליצנות אסורה מאוד. ובמושב ליצים לא ישב. ומסילת ישרים על החומרה הגדולה של הליצנות. תשובה, תלוי בתוכן. על מה אתה צוחק? אתה צוחק, אתה שמח שנגאלנו? אז זה לא ליצנות. אתה צוחק, אני לא יודע מה, על יהודים, על אשכנזים, על ספרדים, או ריק, שטויות. זה ליצנות. תלוי מה מצחיק. אז אדם, לפעמים הדבר הזה זה ליצנות חמור, אבל אם הוא מארגן ליצנות, זה כבר מושב ליצים. איך זה נקרא? אדם שעה שלמה אומר שטויות. מה? סטנדאפ. זה ליצנות. שעה שלמה אומר שטויות. זה ליצנות. גם אמרו לי, יש ב... איך זה נקרא ביוטיוב, ליצנות של חרדים, ליצנות של דתיים. שכחתי את השם. של חרדים זה נקרא ברדק, ושל... אנדרדוס. זה ליצנות, הדברים האלה. זה שטויות במיץ. לפעמים אפשר ביקורת, על דברים לא טובים, ומילתא דבדיחותא, אבל זה סתם ליצנות. לא יודע איך זה מותר. איך החרדים מסכימים בדבר הזה? אומנם הוא עושה צחוק מהחרדים, אמרו לי, אבל גם החרדים, החרדים לא צריכים לעשות צחוק מהחרדים. לא יודע. יש לי גם בחתונות של החרדים. נכון, נכון. יש מצב טרנס. בספר חיי אדם, חוכמת האדם, לא זוכר איזה, הוא יוצא בחריפות נגד זה, הליצן בחתונות. אבל שוב, זה תלוי מה הוא אומר, על מה הוא מתלוצץ. כי במגילה סוף פרק ג', ליצנותא דעבודה זרה מותרת. כמו אליהו הנביא, שצוחק נביא אבל. אולי הוא ישן, אולי הוא נסע, אולי תצעקו חזק, אולי הוא בשירותים, מסע מלט, הוא בשירותים ויש לו עצירות, הוא לא מצליח, אז הוא תקוע בשירותים. בסדר, ליצנות הדבר הזה. וגם אם זה סני שומני, מי ששמועתו רעה, שהוא חוטא בעריות, לא סתם שמוע באוויר. יש הלכות שמוע. יש שמוע שזה לשון הרע, יש שמוע מבוססת.
אפשר לעשות צחוק ממנו, שהוא עוסק בשחיתויות כאלה. הקיצור, תלוי על מה צוחקים. יש שכתבו מסכת פורים, בסגנון של גמרא שטויות. לא, אם זה לא שטויות, זה לא אכפת לי. אחד בפורים אמר, תוספות הוא איש ורש"י הוא אישה. כי רש"י כתוב בפנים ותוספות בחוץ. וכל כבודה בת מלך פנימה ננזף על ידי רב ציודה. אחד בא אליו, התחפש לרב גורן, ננזף. זה לא נושא. מה, אתה מתחפש לרב גורן? הרב גורן זה בדיחה? צריך מאוד לדעת איפה הגבול בין שמחה וליצנות. ומי שעוסק בליצנות ולא בשמחה, זה תעודת עניות. אין כבר על מה לשמוח חוץ מליצנות. אין לכם כבר חוש הומור. הלך לגמרי חוש ההומור, כולם אבנים כבויות, לא יודעים להצחיק, רק על ידי ליצנות. נו באמת, תעודת עניות. לך ללמוד קורס הומור כשר. אמש נפטר פרופסור שלום רוזנברג ז"ל, בן 87. מה אנחנו יכולים לומר וללמוד מהגותו ושיטתו המחקרית? אני לא מכיר אותו, אני מעדיף ללמוד חומש רש"י, אבל ממה ששמעתי, שהוא היה אדם מאוד ירא שמיים, אדם מאוד עדין נפש, אדם מאוד ענב, אדם מאוד חכם, אדם מלא מאור עיניים, אדם עם ידיעה מאוד רחבה, אדם שיודע להסביר דברים עמוקים בצורה ברורה ומובנת. לא קראתי את הספרים שלו, לא יודע מה הספרים שלו, לא שמעתי שיעורים שלו, אבל הוא אדם כשר, זה בטוח. למה? כאשר ישמעאל עמד למות, הקדוש ברוך הוא חס עליו. למרות שעתיד להיות רשע, אבל על התינוק שהציל משה לא רצה לחוס. התינוק שהציל משה זה מיכה. כלומר, לגבי מי ישמעאל אנחנו לומדים באשר הוא שם, שאדם נידון על פי משהו עכשיו, אבל פה על מי שיהיה. והתינוק באמת שהציל משה לא רצה לחוס. כי גם הוא בסוף יהיה רשע. רגע. אותה שאלה על משה רבינו. ויפן כחו וכחו. לראות אם יצא ממנו צדיק או לא. אם יצא ממנו צדיק, הוא יחמול עליו. אם כן, הוא לא נידון מאשר הוא שם. הוא בן סורר ומורה, מה שהוא אומר, נידון על פי עתיד. כי סופו ללסתם את הבריות וכולו ולהרוג אותם. אז אתה כן דן על פי עתיד. סוגיה ידועה. יש על זה הרבה שיטות, אני בטוח שנתתי על זה פעם שיעור, לא זוכר מתי. עיין רב מרדכי ציון, סיכום השיטות בדבר הזה. אבל צריך לדעת שכל הנימוקים שאומרים חז"ל הם נימוקים נקודתיים שיש לצרף לנימוקים אחרים.
לכן לפעמים מהסיבה הזאת זה ככה, אבל יש עוד סיבות. מי שעושה את זה, יש לו עולם הבא. אבל מי שעושה את זה, אין לו עולם הבא. כלומר, זה מורכב. אומר הרמח"ל, בדרך השם, למה האדם יש לו ייסורים? מוות. סיבה א', סיבה ב', סיבה ג', סיבה ד'. אבל אנחנו לא... הסיבה הזאת ייסורים, סיבה הזאת לא ייסורים. כן, לא, כן, לא. את התמהיל של הסיבות איננו יודעים. ככה מסבירים, אין בידינו ייסורי הצדיקים ושלוות הרשעים. אין בידינו, הכוונה, אין בידינו להסביר, אנחנו לא יודעים להסביר. זה סוד השם. כי יש עוד נימוקים. ואדם עשה דבר הזה, אפילו נגזר עליו 70 שנה גן עדן, מוחקים לו. אנחנו לא יודעים להרכיב את הסיבות. לכן למעשה, אנחנו לא יודעים. אנחנו רק יודעים שיש מקרים שאדם נידון על הנקודה הזאת, ולפעמים על פי ההמשך. התירוץ הפשוט הוא שישמעאל, אז הוא עוד לא עשה דברים רעים. הוא היה תינוק זרוק. אבל בן סורר ומורה, הוא כבר עשה דברים רעים. כלומר, הדברים הרעים האלה לא מגיע לו מוות, אבל זה כבר גנוז בפנים. מאשר לתינוק, זה גזרה אלוקית. שמותו תינוקות. ריבונו של עולם אמר, למה אתה מתערב? אתה תראה. כן. כן, אבל זה קרה לפני כן. אני כבר לא זוכר מתי זה קרה. ויחמול על הנער. נכון, אז התירוץ הזה לא מתאים. רב ביקש אתרום לו 2,000 ש"ח ואקבל ברכה. מה זה אומר עליו? זה אומר עליו, אל תקרא מקובל אלוקי, אלא מקבל אלוקי. לא כתוב בשום מקום. בתורה, במשנה, בגמרא, ראשונים, אחרונים, שרב מקבל כסף תמורת ברכה. אמנם הם מסתמכים על פסוק אחד, ששאול הלך אל שמואל הנביא, הביאו לו רבע שקל ולחמניה. אין בעיה. אתם יכולים לתת לרב שלכם רבע שקל ולחמניה. זה בסדר. אבל לא כספים כאלה. רב אחד ישב בבית הסוהר, כי הוא לא שילם מס הכנסה. ישב שנה בבית הסוהר. אשתי שאלה אותי, פתחתי אתר פורבס, סטטיסטיקה, רבנים עשירים. הרב הזה, יש לו 70 מיליון דולר. אז אשתי זעזעה, אמרתי, רגע, הרב הזה, לא 300 מיליון דולר, זה שקל, הרב הזה 700 מיליון, הרב הזה 900 מיליון, הרב הזה 1,300,000,000. אמרה לי אשתי, ה-70 מיליון הוא אני יחסית. הקיצור, זה מוזר, הדברים האלה. אז אומרים, עושים פדיון. פדיון. מה זה פדיון? איפה כתוב פדיון? תפילה. מה זה קשור לכסף?
אצל הרבה, היו לא מביאים לו אכסיד עם פדיון. הוא צריך להתפרנס ממשהו. אז היו כל מי שבא, היה נותביא לו קצת. בסדר גמור. לא, לא, לא רבע שקל לחמניה. מה שהוא צריך כדי לחיות. בסדר גמור. יש אדמור, כל חסיד נותן לו כל חודש 300 שקל. נו, זה שום דבר. כן, אבל יש לו 10,000 חסידים. כמה זה 300 כפול 10,000? מישהו למד פה בישיבה תיכונית? כמה זה יוצא? מה? 3 מיליון. יש לו, לא רק תורה הוא יודע, גם 3 מיליון לחודש. הוא גר בארמון. ויש חסידים שגרים בחדר אחד ושמים מזרונים על הרצפה, וזה מביא להם תהיות עמוקות, הדבר הזה. זה לא דבר פשוט. הוא מעשה בבחורה שתלפנה אליי. כן, מה הבעיה? חברה אמרה לי, בואי לרב הזה, הוא ייתן לך ברכה. לכי. באתי לרב הזה. בפרוסדור הרבנית, זה 600 שקל. מה? מה זה מה? מה? את יודעת מה זה ברכה? את מזלזלת. טוב, אני אין לי כזה. 300 שקל. צעקה, נספה בה. טוב, 600 שקל. נכנסה לרב, הרב אמר, מה? אני לא יכול לומר. לא יכול לומר. אני נחנק. בואי שבוע הבא. כמובן, שבוע שלם אכלה את עצמה. שבוע אחר כך בא, 600 שקל. אמר הרב, את תמותי מסרטן תוך כמה חודשים. ואין מה לעשות, אם תתני לנו במסך 400 שקל לחודש במשך 10 שנים, לא יהיה לך סרטן ותתחתני תוך שנה. נו, ודאי זה שווה. כמה זה? 50,000 שקל. אבל אין לי איזה. תלכי לבנק, צ'קים דחויים. הביאה צ'קים דחויים. אחר כך תלפנה אליי. ושם היא חתמה שהיא נודרת לשלם כל חודש 400 שקל במשך 10 שנים. היא אמרה, אבל נדרתי. אמרתי, הנדר הזה, נדר בטעות, הוא לא שווה כלום. תבטלי כל הצ'קים. היא אמרה, אבל נדרתי, נדרתי. טוב, ריחמתי עליה. אמרתי, בואי לישיבה. בא לישיבה, אני זוכר למטה, עם עוד 2 רבנים, עשינו לה התרת נדרים. אחד מהרבנים שם אמר, לא צריך התרת נדרים. אני יודע, אבל צריך לעשות לו החסד. וכיוון שהרב הזה הוא כולו לב טוב, הרב נחשון קנדל, הוא קיבל. רב אחר אמר, צריך לפנות המשטרה. לא, אין פה דבר בלתי חוקי. עשינו לה התרת נדרים. אבל אחר כך אמרתי לה, את צריכה לשלם לכל אחד משלושתנו 1,000 שקל. התפוצצה מצחוק. אמרתי, ניצחנו, ניצחנו. זה דברים לא מובנים. הפוך. מה מישהו בא לרב והוא לא נותן לו כסף? כי הוא עני. הרב לא נותן לו כסף. הרב קוק אמרה הרבנית לראש העיר, תל אביב, דיזנגוף, בעלי לא מקבל משכורת חודשים. לא נכון, אני נותן לו. לא נכון, הוא לא מקבל. חידה. פעם הבאה שהוא קיבל כסף, התחבאו מאחורי עץ, הרב, אין לי כסף לקנות אוכל. כך. הרב, לא רוצים לתת לי באשראי למכולת. כך. ומה עם הרב?
להתנו באשראי. הרב, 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 מגיע הביתה בלי כלום. אז דיזנגוף והרבנית החליטו שהוא ייתן ישירות לרבנית. כי אפשר לצמור חובות עד אין סוף. והרב קוק היה בחתונה של השיר מופלג. תודה הרב, תודה הרב, עם מטבע זהב. רעד והפיל את המטבע. בקיצור, לא שתהיו רבנים, אל תרדפו כסף. כיכר לחם ורבע שקל, נו, בסדר. אם אתה בדרגת שמואל הנביא, אם לא, יחסית. אם אתה אלפית של הנביא, איזה ביס לחם, איזה גירוד מטבע. לא, זה דברים לא מובנים. אמרתי, הרבה שמקבל פדיון, אנשים שואלים אותי, פדיון. אז פרסמתי גם הפעמים. פדיון זה צדקה. צדקה תציל ממוות. ביתו של רבי עקיבא. אתה רוצה פדיון? תן צדקה. למי שאתה רוצה, תשלח לי ב-SMS את השם, ואני אתפלל בכותל, שזה מקום קדוש או מקום אחר. למי לתת? תסתכל למי שאתה רוצה לתת. גמרנו, זה לא... זה צדקה. תציל ממוות. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם. אגב, השיעור הזה, זה יעלה לכם, וכל הישיבה יחד, רבע שקל ולחם. כי זה לכולם.